פרסום. פרסום, רק שלא נצטרך אותך. אימא'לה, אימא'לה. אני הולכת בית. בואי אביגיל, תראי, בואי. לא, אל תלכי, בואי תראי. בואי תראי, בואי. בואי תראי. תראי איך הוא תופס אותו, בואי תראי. ראית אותו פה, רוב הסיכויים שהמשיך לפה, והנה הוא. כן! על החורש, לטאה, לא מזיק, מוציא קצת שתן, צועד, אז איך שלו להתגונן. וואי וואי, איך, תיקח אותו מפה, תהרוג אותו, תעשה... לא, אל תהרוג אותו. לא? לא חיים, גם מה הוא עשה? הוא לא מזיק, הוא אוכל את השבלולים בגינה. אוי, אני מעדיפה שהבלולים מה מאשר זה, הוא נראה נחש. כמו נחש. זה לא נחש, אין לו רגליים ויש לו חורש מיד, זה אוזניים חיצוניות, זה אחד מההבדלים בין נחשים ללטאות. אוי ואבוי, איזה גועל, הוא זכר. איזה גועל. תיקח אותו, אבל שלא יהיה פה, תיקח אותו. איפה אתה משחרר אותו? לא פה קרוב, טוב? לא? לא, אל תדאגי, זה כבר לא יחזור. שהוא לא יחזור למקור.